שלום לכם, תודה שאתם יחד איתנו, Content on Now TV, זוכים לארח אנשים ממיטב העשייה, יצירה, ולשמוע על מאחורי הקלעים של הסיפורים של החיים שלהם. יחד איתנו, מופיד מרי, שלום לך מופיד. שלום וברכה. סדרה של שיחות, סדרה של מפגשים, ואנחנו תוך כדי זה רואים את התמונות, שהן תמונות בתוך פסיפס החיים שלך, עם אנשים שהם באמת מצמרת תהליכי קבלת ההחלטות במדינת ישראל, והתמונות הללו שאנחנו רואים כאן יחד, אם היית בא ואומר, אין שם שום סוגיה של הפרדה, אלא ממש סוגיה של חיבור פנימה אל, אל, אל ארץ ישראל, אל מדינת ישראל, אל מפקדים בישראל. צריך להתחיל דווקא מהחיבור של, שקיים בין העם היהודי במדינת ישראל לעם הדרוזי במדינת ישראל. החיבוק הוא כל כך חזק, כל כך חם, שאפשר גם להפריד אותו. אפשר לנתק אותו. אפשר לנתק אותו, וזה מצד אחד. מצד שני, טוב לנו, וטוב שיש לנו דמויות שבעצם חיינו ביחד במערכת הצבאית, והם היום באמת מקבלי החלטות במדינה. רואים את התמונות, שהן תמונות זה, בין היתר? בין היתר זה עם ראש הממשלה, דווקא במקרה הזה היינו בשגרירות מצרים, עם שגריר קהיר באירוע הזה, שנפגשנו... ספר סיפור אחד באמת, פה מתוך התמונה שלך ושל נתניהו, רגע אחד ביחד שהוא רגע משמעותי. עם נתניהו רגע משמעותי היה כשאלה מפגשים, אבל נתניהו היא באה לנחם, את המשפחה כראש ממשלה, כשנביא נהרג, ואז נפגשנו, ישבנו אצל גיסתי, והוא באמת הגיע כדי לנחם, היה בפעם הראשונה שלו כראש ממשלה, גם שאלה אותו שאלה, למה הצבא כן יודע או לא יודע, בכל מקרה, הקשר הוא גם אח שקול, כשהיה בזמן האחרון, ביולי שנה שעברה, נושא של חוק הלאום, ואני ניהלתי את המסע ומתן, כשיושב ראש פורום ראשי הרשויות עם ביבי, ודיברתי איתו בשני כובעים. לא רק בכובע של יושב ראש ראשי הרשויות הדרוזית וראש מועצה, ומנהל איתו מסע ומתן על חוק הלאום, כי אנחנו רוצים להיות חלק מחוק הלאום. אני דיברתי גם לרגש שלו, ואמרתי לו, הדבר הראשון שעשיתי כשביקרתי בארצות הברית, זה הלכתי לאנדרטה של יוני נתניהו. לכן השיח גם עם ראש הממשלה הוא שיח של... הוא בית אח, אני בתי אח, ואנחנו חיים באותה מדינה. הוא ראש ממשלה, אני אזרח, אבל אנחנו רוצים להיות שווים גם על פי החוק. מה הוא אומר לך ברגע כזה, כשאתה שם את יוני נתניהו ואת נביא בתוך החדר, במילים שלך? ראש הממשלה אמר שהוא יצר את הבעיה עם החוק, ואנחנו לא נכללו בפנים, הוא התחייב בזמנו לתקן את הבעיה. עד עכשיו, אנחנו בתוך מערכת בחירות, אי אפשר לדעת לאן יוביל היום. ותמונה נוספת שהיא ככה לקוחה מתוך המפגשים המאוד מאוד יוצאי דופן שלך עם אנשים שהם בצמרת קבלת ההחלטות. תמונה נוספת שבאה ואומרת בעצם שכמו שאמרת, אתה ונביא והרמטכ"לים לשעבר ואלופים לשעבר ופוליטיקאים בהווה, חלק מתוך קור ההיתוך פה יחד עם יאיר לפיד. אני מסתכל על כל אלה שבפנים, אלה שרוצים להיכנס פנימה. עם בני, אמרתי, אנחנו התגייסנו... בני זה בני גנץ. בני גנץ. טוב, אנחנו, מבחינתי הוא חבר. ברור. הוא באמת חבר, כי אנחנו גדלנו ביחד, הוא למד בכפר הירוק, אני למדתי בכפר גלים, התגייסנו אותו מחזור, היינו בבד אחד באותה פלוגה, אותה מחלקה, אותו צוות באותו חדר. אותו צוות באותו חדר. כן, וכשאני והוא מדברים, אנחנו גם אחרי זה עברנו את כל הצבא ביחד, הוא המשיך להיות עד תפקיד רמטכ"ל. אני פרשתי כמח"ט, קח את בוגי. בוגי, הייתי קצין אגם של בוגי באיוש. הייתי מפקד ענף חי"ר אצלו בבליש. קח את ליברמן, כשהיה שר הביטחון. ואני ביישובי, אני גם פורום יישובי קו העימות, והיינו נפגשים כדי לדאוג לביטחון של יישובי קו העימות. קח את גבי אשכנזי, הוא אלוף הפיקוד. אני מח"ט, אגב, גבי אשכנזי, יצא לו להיות בתור מח"ט 769, מפקד גם שלי וגם של נביא באותו תפקיד. נביא היה קצין אגם, החליף אותו סעיד רפיק, ואני החלפתי אותו עוד בתקופה שגבי אשכנזי היה מפקד חטיבה, מפקד חטיבה 769 בגיבור. כך שהחיבור עם מקבלי ההחלטות הוא חיבור קדם
למצב שהם מקבלי ההחלטות ברמה המדינית. הם קיבלו החלטות ברמה הצבאית, ואז עבדנו באמת ביחד. לכן הציפייה מהם היא כל כך גדולה, כדי באמת להביא אותנו למצב שיש שוויון מוחלט, לא גישור על פערים, שוויון מוחלט, בין היהודים לבין הדרוזים והצ'רקסים, וכל מי שקשר את גורלו עם מדינת ישראל, בצורה הכי ברורה שיכולה להיות, כי אנחנו לא שם. עכשיו, כשאתה בא ואומר ואתה מתאר את המפגשים שלך עם באמת אנשים שמצמרת קבלת ההחלטות במדינת ישראל, רגע מיוחד שלך יחד עם בוגי יעלון. עם בוגי היו הרבה רגעים, כי היינו בתקופה של האינטיפאדה הראשונה. הייתה קשה מאוד. לא בטוח שאפשר, שההיסטוריה אפילו תשכתב את האירועים שהיו. הרבה מאוד מחבלים, הרבה מאוד מבוקשים. וצריך להביא למצב שיש שקט מוחלט באיוש, אנחנו היינו באיוש, והשתנה משהו. היה מנהל אזרחי, פתאום יש מפקדה צבאית. בוגי המפקד צעיר נותקן, מחר צנחנים, הגיע, אני קצין אגם. וזה מרחב ענק, מחברון בדרום עד לג'נין, פנטרים שחורים, יכול להיות מבוקשים כמעט בכל מקום. החברה היהודים, עם התיישבות של היהודים, שרוצים להיכנס כמעט לכל מקום. בסך הכל, זו תקופה מאוד מאוד מאתגרת, מלאה באירועים, מכל הסוגים. ויש גם את התמונה הזאת המאוד מאוד חרוטה, שנמצאת בתוך תהליך התיעוד, התמונה עם יצחק רבין, שגם היא, אתה יודע, הוא גם היה נוכח, יצחק רבין זיכרונו לברכה, ראש הממשלה שעבר, שגם הוא היה ככה נוכח בתוך החיים שלכם. יצחק רבין, אגב, בתקופה הזאת שדיברנו עליה, הוא היה ראש הממשלה ושר הביטחון, זה נביא עם יצחק רבין ב-1996. אגב, התמונה הזאת היא תמונה שהייתה במוצב טורמוס בקו הגבול. בקו הגבול עם אוגדת 91, איפה שאנחנו, לפני שאני הייתי. ונביא עם רבין, נביא מגד, ורבין ראש ממשלה ושר ביטחון, היה קשר מאוד מאוד הדוק. הוא ידע, אגב, רבין, זכרו לברכה, איש שידע להתחבר, לא משנה באיזה תפקיד, ידע להתחבר לכל שכבות הפיקוד. וזה היה מדהים, הוא היה מחובר אלינו. והיה מחובר לגמרי לכם, ויש עוד כל כך הרבה סיפורים על בני גנץ, מתוך מה שנקרא, מתוך החדר, ועוד על איווט ליברמן, ועוד... גם לפיד, אגב, ולפיד, גם בספר מופיע, ההמנון של היחידה, מי שכתב אותו זה יאיר לפיד. הוא שכתב, יאיר לפיד. הוא שכתב את ההמנון של היחידה בזמנו, הוא היה חלק מעיצוב של היחידה. כך שאם אנחנו לוקחים את כל הפוליטיקאים, גם כמעט בכל המפלגות, אנחנו לא מדברים כרגע מפלגתית, גם בליכוד, גם בפלגת עבודה, גם תרוסו, שטרן למשל, שהוא איש יקר מאוד, במקורב, מופז שהוא עוננו בפוליטיקה, היה מאוד מאוד חבר של נביא, מתן וילנאי, כשמתן וילנאי בדיוק פתחת. בדיוק פתחתי בתמונה, אתה מתאר את מתן וילנאי, ובדיוק ככה נמצא כאן יחד בתמונה, ומופז שאנחנו רואים ביחד. אז מתן וילנאי, גם כן, איש שהיה מחובר, כן, מאוד מאוד חבר מאוד מאוד קרוב לנביא, מופז חבר מאוד מאוד קרוב לנביא. ולכן אני אומר, בסוף, אם אנחנו לוקחים את המרכז מורשת של נביא, וראינו בתמונה כחלון, לא היה שר במדינת ישראל שלא הגיע לבקר במרכז מורשת, איך בנט אמר לי, כשיצא משם, הוא אומר לי שיעור מאלף לכל יהודי בציונות. נקודה סוף, וזה מפי שר החינוך של מדינת ישראל. כן. מופיד מרעי, יש פה עוד, לא אגזים, עשרות סיפורים, עם עשרות אנשים שהם כולם באמת מהסלטה והשמנה של קבלת החלטות במדינת ישראל לאורך השנים, וגם רמטכ"לים, ודיברת על אמנון לפגישה חק זיכרונו לברכה, ועל דן שומרון הרמטכ"ל זיכרונו לברכה, ואנחנו עוד נדבר עליהם במועד המתאים, ככה נשארים עם הרבה מאוד טעם של עוד. מופיד מרעי, על החלק הזה בתוך הציבוריות הישראלית, המון המון תודה. במפגש הבא אנחנו מדברים כבר על העשייה האזרחית שלך כראש מועצה, כיושב ראש פורום המועצות המקומיות הדרוזיות. מיד מיד אתם מוזמנים להישאר כאן יחד איתנו במפגש הבא של קונטנטו נאו טיווי. תודה רבה לכם שאתם מלווים, מקליקים ומגיבים כאן יחד איתנו בעקבות המפגש הזה עם מופיד מרעי. תודה לכם שאתם כאן יחד איתנו בקונטנטו נאו טיווי.